שלי בשם כל ישראל, הנה אנחנו באים לשורר בקול נעים שיר השירים, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעורר אהבה דודים ביחודה שלי. Adonai
אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. שיר השירים בעמוד 8. שיר השירים אשר לשלמה ישכן עם נשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין לריח שמניך טובים שמן תורק שמך על כן עלמות אהבוך מושכני אחריך נרוצה הביא אני המלך חדרם גילה ונשמחה בך נזכיר אדודך מיין נשרים אהבוך שחורה אני ונבא בנות ירושלים כאהולה כדר קריאות שלמה אל תראוני שאני שחרחורת ששזפתני השמש בני מיני חרובי שמוני נותרה את הקרמים כמי שלי לא נתרתי, הגידה לי שאהבה נפשי איך תראה, איך תרביץ בצהריים סלמה יהיה כאות יעל אדרך חבריך אם לא תדעי לך, היפה בנשים צעילה בעקבי הצון וראי את גדיותייך על משכנות הרואים לסוסתי ברכבי פרעוד דמיתך רעייתי נבו לחייך בתורים צברך בחרוזים תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחות צרו עמוד דודי לי בן שדי ילין אשכול הכופר דודי לי בחרמי נגד הנך יפה רעייתי הנך יפה עיני חיונים הנך יפה דודי אפנאים אפרסנו עננה קורות בתנו ארזים ראיתנו ברותי פיוט לשבת ולחנוכה, עמוד 41, לכבוד ירושלים. צפרה ברמשה לך אל הקדישה דיבר הכל נפשה עירים קדישים ובני נשה חבת ברה ועופש מיה יא ריבון עלם ועל מיה אנטו מלכה מלך מלכיה רבב
בין עובדך ותקיפין מקי חרמיה זקיף כפיפין אלו יחיה גבר שנין אלפין ליעוד גבור תח בחוש בניה יא ריבון עלם ועל מיין תומלכה מלך מלכיה אלא הדילקה רואבותה פרוקיית ענך מפולמריה בתה והפיקיית עמך מגוגלותה עמך דיבחרת מכל לאומיה יא ריבון עלם ועל מיה אנתו מלכה מלך מלחיה למקדש חטוב ולקודש קודשים אתרדי ביחדון רוחין ונפשין חייבי זמרו לך שירין ורחשין בירושלם קרתן שופריה יא ריבון העלם ועל מיה אנתו מלכה מלך מלכיה יא ריבון העלם ועל מיה אנתו מלכה מלך מלכיה פרק ח' של שיר השירים בעמוד 11 מי תנך כאח לי יונק שדי מי אמצעך בחוץ לשקך גם לא יבוזו לי אין הגך אביאך אל בית אמי תלמדני אשכך מיין הרקח מעסיס רימוני סמולו תחת ראשי במינו תחבקן השבעתי אתכם בנות ירושלים מה תעירו, מה תעוררו את האהבה עד שתחפץ מזאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודה תחת התפוח עוררתיך שמה חיבלתך אימך שמה חיבלה ילדתך שימני חחותם על ליבך כחותם על זרועיך כי עזה חמה ותאהבה קשח ישאול קנאה רשפה רשפה שלהבת יא מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה ונהרות לא ישטפו האם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה בוז יבוזו לו אחות לנו קטנה ושדיים אין לה מה נעשה לאחותינו ביום שידובר באים חומיים נבנה עליה תירת כסף עם דלת הנצו עליה לוח ארז אני חומה ושדי כמגדלות אז הייתי בנער כמוצאת שלום קרם היה לשלומו בבעל המון נתן את הקרם לנוטרים איש יביא בפריו אלף כסף כרמי שלי לפניי האלף לך שלמה ומתיים לנותרים את פריו היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך שמיעים יברך דודי ודמלך לצבי או לאופר איילים על הרב וסמים היושבת בגנים
חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ריבון כל העולמים, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שבזכות שיר השירים אשר קראנו ולמדנו, שהוא קודש קודשים, בזכות פסוקיו ובזכות תיבותיו ובזכות אותיותיו ובזכות נקודותיו ובזכות טעמה וצירופיו ומזה וסודותיו הקדושים והטהורים הנוראים היוצאים ממנו, שתהא שעה זו שעת רחמים, אמן. שעת הקשבה, אמן. שעת האזנה, אמן. שעת אור, ונקרחה ותעלינו, נעתיר לך והיעתר לנו, והיא עולה לפניך קריאת ולימוד שיר השירים, כאילו השגנו כל הסודות הנפלאות והנראות אשר הם חתומים וסתומים בו בכל תנאיו, ונזכה למקום שהנפשות הרוחות והנשמות נחצבות משם, מלא כל משאלות ליבנו לטובה, ותהיה עם לבבינו ועם רפינו ואת מחשבותינו ועם ידינו ואת מעבדנו, ותשלח ברכה, הצלחה והרווחה בכל מעשה ידינו, ומעפרוננו תקימנו, בהשפעות דלותנו תרוממנו, ותשיב שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו, אמן. בעמוד 15, שמש. כבר שנים שאני לא דומה, כבר שנים שאין סיבה, אני מוצא את עצמי מתגעגע, מחפש את לי תשובה, תראה אותי, תיתן לי יד, אני אחת שמוכנה להשתנות, תבוא תאיר לי את ימיי, באור יפה גנוז כמעט מיליונות, ואז אני אהיה כמו שמש לעולה, אהיה כמו ציפור נודדת במרחב, אתה תהיה לי מלך לעולם, מודה שנשבעת לי. ועכשיו כשיש קצת אור בחדר, ועכשיו שיש אותך, אני פתאום בוכה ומתפללת, מפחדת שתשכח, תראה אותי, תיתן לי יד, אני אחת שמוכנה להשתנות, תבוא תאיר לי את ימיי, באור יפה גנוז כמעט מיליון דורות, ואז אני אהיה כמו שמש לעולם, אהיה כמו ציפור נודדת במרחב, אתה דני לך דרך שנשבעת לי. קח את הזמן, אני לא ממהרת ונשארת לעמוד, ואנגן כאן על מפתן הדלת עד שתצא אחר כבוד, ותיקח אותי, תיתן לי יד, אתה אחד שמסוגל להתגלות, תבוא תאיר לי את ימיי, באור יפה גנוז כמעט מיליון דורות, ואז אני אהיה כמו שמש לעולם, אהיה כמו ציפור נודדת חופשייה, אתה
שנשבעת לי. ואז אני אהיה כמו שמש לעולם, אהיה כמו ציפור נודדת במרחב. אתה תהיה לי מלך לעולם, מודה אני לך על דרך שנשמע. שבת שלום, חנוכה שמח, חודש טוב. זו ברכת המזון הכי ארוכה בשנה, שבת. שבת בארץ ישראל, שבת בירושלים, שבת כאן בקהילת ציון, ביחד, לאור הנרות של חנוכה, הנרות של שבת. לא זמן תחבור, אבל אנחנו עוד שלנו קצת מהאור שלהם. וננסה בזמן שלנו ביחד, בתפילה עכשיו ובדרשה, קצרה עכשיו, וגם אחר כך לגעת באורות, לגעת בכל מיני אורות. אז אנחנו בדרך כלל בוחרים פסוק מתהילים, ולכבוד ששת הנרות של היום בחרתי שישה פסוקים. אז נחכה איתם רגע לדרשה. ועכשיו אני רוצה להסתכל דווקא על השיר שנמצא בכריכה של הסידור שלנו, של רחל חלפי. בואו ניתן לו רגע מקום לשיר היפהפה הזה. יש שעה שהכל יושב בתוך האור, כמו אבן חן בתוך עדי זהב. אפשר לחפון אור כזה, אפשר לאכול אור כזה, אפשר לגמוע אור כזה, אפשר לנוע בו לאורך ולרוחב, אפשר לשקול אותו בזהב מלא. רחל חלפי כותבת על האור הזה, שיש כל מיני רגעים בחיים שאנחנו פוגשים אותו. אנחנו פוגשים אותו בשבת, אנחנו פוגשים אותו בחנוכה, אנחנו פוגשים אותו בכל מיני מועדים וחגים, גם פוגשים אותו ברגעים פרטיים שלנו, במעגל השנה שלנו, במעגל החיים שלנו. היא אומרת, יש רגעים כאלה שהאור שאנחנו מחזיקים הוא כל כך גדול, שאפשר ממש לטבוע בתוכו. הדימויים החושניים שהיא משתמשת בהם, רחל, מדהימים. לחפון, לאכול, לגמוע, לנוע בו לאורך ולרוחב ולשקול אותו בזהב מלא. אור ששווה זהב, ששווה זהב טהור. ושבת חנוכה זה רגע מאוד מאוד מיוחד ושיא גדול מאוד בהקשר של אור. כמו שאפשר לראות כאן על המגש, יש לנו כמה אורות. יש לנו גם את האורות, של, גם את האור של הנרות של חנוכה, גם את האור של השמש, שהוא נר בפני עצמו ומיוחד, וגם את האורות של, וגם את האור של שבת, את נרות השבת. אין עוד רגע בשנה שמדליקים שתי אורות נפרדים, גם פמותים וגם חנוכיה. רק בשבת הזאת. זה מין אור כפול כזה, אור האורות. ואני רוצה שננסה לקחת את קבלת השבת הזאת, לספוג כל אחד מהאורות האלה. אני אגיד רק ממש במילה אחת על ששת האורות, שאנחנו נפגוש בהמשך בדרשה. יש אור של לילה, ויש אור של כוכבים, יש אור של בוקר, ויש אור של פנים, יש אור של תורה, ויש אור שזרוע לצדיק ולצדיקה. אנחנו נבין כל אחד מהאורות האלה מה התפקיד שלנו. עכשיו רק ננסה לקחת את הדקות הקרובות, כדי ממש כמו שרחל מבקשת, רחל חלפי המשוררת, לשבת בתוך האור, כמו ששרים אחרי שמדליקים את הנרות, נראות הללו קודש שם ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. וממש אפשר עכשיו לשבת ולהסתכל על האורות. ניקח ממש כמה דקות של שקט. פשוט נביט בנרות, בכל אחד מהנרות האלה שמייצגים אור אחר, שאנחנו רוצים לגעת בו ולחפון אותו ולאכול אותו ולגמוע אותו, לנוע בו לאורך ולרוחב ולשקול אותו בזהב מלא.
אז ממש נניח את הרגליים, נרפא את הגוף שלנו, נשחרר, לקבל שבת, לקבל אור של חנוכה. מי שרוצה יביט בנרות, מי שרוצה תעצום עיניים, כל אחד מה שנוח לה ונוח לו. ממש עוד כמה רגעים להיפגש בידיד נפש, בעמוד 19 בחוברת. ידיד נפש אבך משוחדה ורצה ירוץ עבדה כמו עיה מהר ההוא כי בא האוהב וכל
למה לי עד בין השם השוט לראות בין השבת בנים חדשות בואו בתפוחים ערבו השישות זה יום מנוחי אוכיל עצו אל אחי מור שנות החום נשבות בשבתו אז יעלו שדאי לכו
Night, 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 night
ברכה מראש
מעשה במחשבה תחילה, מי יקראת השם מלך, אם עיר מלוכה, קום יצא לי מתוך אפך, רב אלך שבא בעמק הבכה, והוא יחמול עליי חמלה, התנערי מעפר קומי, למשי בגדם, תפתח עמי על יד בן ישי, בן הלחמי, כובע אל נפשי גאלה. מן שבת נקבלה לך דודים בתקלה, מן שבת נקבלה, התעורר התעורר, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת קלה, פן שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, פן שבת נקבלה, איי איי איי, לא תבושי ולא תיקר, מבן תשתוך אחי ומתמי, אני אימי ונבנת העיר עדילה, לך דודי לקראת קלה, בן שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, בן שבת נקבלה, העיגולים שזר שזר בברך הגוטון בעלייך, יסיס עלייך אלוהייך, ימסוך חתן על קהליי, לך דודי לקראת קלה, בן שבת נקבלה, לך דודי בן שבת נקבלה, איי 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 איי, ימינו שמאל תפרוצי, את אדוני תריצי, איי איי איי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת קלה, בן שבת נקבלה, לך דודי לקראת קלה, בן שבת נקבלה, נאי די נדאי די נדאי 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 I die, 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 I die,
מדירים משמרי ים,
עיר במרום אדוני עדותיך נמנו מאוד בביתך נבקודש אדוני לאורך ימים מקדיש לעבורי ולעבלו גדל ומקדש ומבח חיים טובים, עלינו, על כל ישראל, בינינו אמן. עושה שלום בדרומה, ועושה שלום עלינו, על כל ישראל, על כל ישפטריה, בינינו אמן. שבת שלום. תחת אוויר לפני שאומרים. שבת שלום וחנוכה שמח וחודש טוב. באמת השנה, השבת הכי קצרה, הכי קצרה עם אתמול, שלשום היה לילה הכי קצר בשנה, אבל השבת הכי קצרה מבחינת היום שלה. ומצד שני יש בה כל כך הרבה. בשבת הכי קצרה בשנה דחסו הכי הרבה דברים ביחד. גם שבת, כמו שאמרנו, וגם חנוכה, וגם ראש חודש. וכל האור הזה, כמו שאמרה רחל חלפי, אנחנו רוצים לנסות להחזיק אותו, לחפון אותו, לגמוע אותו. אז לא יכולתי להסתפק בפסוק אחד על אור. בקיץ, לפני ואחרי תשעה באב, ובשבת של תשעה באב, דרשתי שלוש דרשות על ציפורים. והיה כל כך הרבה, ותוך כדי הדרשות גם הביאו לי ספרים על ציפורים, ועוד דרשות, העמיסו אותי, אמרתי, כמה דברים על ציפורים יש בתהילים? ואז שחשבתי שאני אדרוש על אור, כי אנחנו בשבת חנוכה, ממש באמת טבעתי בתוך האור. יש כל כך הרבה מדרשים על אור, אני חושב שזה גם המושג שהכי הכי נפוץ וחזק ומשמעותי בעולם החסידות ועולם הקבלה. האור על כל צורותיו, על איך תופסים אותו ואיך מבינים אותו ומה זה בכלל אור, והאור המופשט והאור והמשמעות שלו העמוקה יותר. אז בגלל שאי אפשר אין סוף, ובגלל שאנחנו בנר שישי, אז בחרתי שישה פסוקים על אור, ואנחנו ננסה לעבור איזושהי דרך עם השישה פסוקים האלה ולראות איזה אורות אנחנו יכולים לקחת איתנו לשבת הזאת ולחודש הזה. אז האור הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא פסוק מתהילים, מתהילים קוף למתת. ואומר, אך חושך ישופני ולילה אור בעדן. פסוק מדהים ונפלא ויפהפה, כי הוא מדבר על לילה, על אור של לילה. איזה אור יש בלילה בכלל? המדרש אומר שמדובר על האדם הראשון שאומר את הפסוק הזה. האדם הראשון, שימו לב למדרש היפהפה שמופיע עליו, יש שני מדרשים שאנחנו נדבר על האדם הראשון היום, וזה הראשון ביניהם. כיוון ששקעה החמה במוצאי שבת, התחיל החושך ממשמש ובא, ונתיירא האדם הראשון. אני רוצה רגע להזכיר לנו, האדם הראשון נברא מתי? נברא בערב שבת. נכון? נברא ביום שישי. ולפי המדרש, האור היה ברצף באותה שבת. לא היה לילה בשבת, היה אור רצוף. אבל הלילה הגיע במוצאי שבת. והאדם הראשון, פעם ראשונה בחיים שלו, מאז שהוא נוצר, רואה חושך. מאוד מוזר. הוא נברא לעולם שיש בו אור, ופתאום אין אור. לאט לאט האור מתמעט. ככה היה מוצאי שבת. כיוון ששקעה החמה במוצאי שבת, התחיל החושך ממשמש ובא ונתיירא האדם הראשון. הוא מפחד. חושך זה דבר מפחיד, שלא מכירים. שנאמר, ואומר, החושך ישופני ולילה אור בעדן. אותו שכתוב, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. לומדים את זה מהפסוק על המילה ישופני, שגם על הנחש, האדם הראשון אמר את זה על הנחש. מה עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון? זימן לו שני רעפים והקישן זה לזה ויצא מהם אור וברך עליה. הדה הוא דכתיב ולילה אור בעדן. כשהקדוש ברוך הוא ראה את האדם הראשון מפחד מהחושך, הוא לא ישר הדליק את האור. נכון? יש מין כזה, נגיד ילד קטן מפחד מהחושך בתוך בית, אפשר להדליק לו את האור מיד. הקדוש ברוך הוא שהוא האבא, הוא בוחר לא להדליק את האור, אלא בוחר לעשות משהו אחר. לתת לו שני ענפים קטנים. הוא זימן לו שני ענפים או שני אבני צור, יש כל מיני גרסאות של המדרש הזה. והאדם הראשון התחיל לשפשף את האבנים האלה באלה, להקיש אותם אחד בשני, ויצא אור, הוא הדליק מדורה, והוא הצליח לעבור את הלילה. היה לו אור. זה אור של לילה.
האור השני הוא אור של כוכבים. מהפסוק הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור. שרנו את זה באירוע, בהתכנסות שלנו אתמול, שלשום. הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור. זה אור קצת יותר גדול מאור של לילה. זה אור שבא מהכוכבים. כמובן זה לא אור שבא מהם, הכוכבים שלנו לא מאירים. כלומר, מעט מהם מאירים, השמש כמובן מאירה, והשמש מאירה על הכוכבים האחרים, ואנחנו רואים את ההחזר של האור שלהם, כמו האור של הירח. אבל זה לא אור בפני עצמו. זה לא אור שיש לו כוח בפני עצמו, אלא אור שחוזר. האור השלישי הוא אור בוקר. האור שכבר השמש מביאה איתה. לא אור שחוזר מהכוכבים, אלא אור שבא בפני עצמו. וזה מהפסוק בתהילים קוף דלת, אותה אור כסלמן, אותה שמיים כיריעה. האור שפשוט עוטף את העולם, שעולה הבוקר, והוא אור שמקיף את הכל. לא עוד להסתפק בלהדליק אור קטן, להדליק גפרור, או להדליק, או לראות אור דרך הכוכבים או דרך הירח, אלא אור עצמו שעולה, שמקיף את העולם. אבל לדעתי, זה הרצף של האורות שאני עשיתי, הוא הרצף שלי, זה לא מופיע במקורות. יש עוד שלוש אורות יותר גדולים מהאורות האלה. יותר חזקים, גם מהאור שמדליקים בעצמנו, וגם מהאור של הכוכבים וגם האור של השמש. האור הבא זה אור הפנים. מפסוק תהילים פרק ד', מי יראינו טוב, נשא עלינו אור פניך אדוני. לקדוש ברוך הוא יש אור בפנים שלו. וכיוון שאנחנו כולנו בצלמו, לכל אחד מאיתנו יש אור בפנים. והאור הזה יותר חזק גם מהאור של השמש. שבטח יותר חזק מהאור של הכוכבים ויותר חזק מהאור של הגפרור או של האבנים, זה האור שיש לנו בפנים. כשאנחנו מחייכים, או כשהמושג אפילו, המושג עצמו, מה זה להאיר פנים לאדם? זה פשוט להיות נעים כלפי מישהו, שמישהו פונה אלינו ואנחנו מאירים לו פנים. זה אור שיותר חזק מהשמש. האור הבא אחר כך זה אור התורה. האור של התורה שהוא גנוז בתוך כל המכמנים של התורה. גם התורה, ספר התורה, שאנחנו מחזיקים אותו ויכולים לאחוז בו ולרקוד איתו, אבל גם כל מה שעולה מתוך התורה, מהלימוד שלנו בתורה, מההתעסקות שלנו בה, עולה עוד אור, והוא אור התורה, והאור הזה אפילו עוד יותר חזק. וזה מהפסוק בתהילים למדבר, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. מה זה האור של הקדוש ברוך הוא? אורה זו תורה. זה מדרש מפורסם מאוד שחכמים דורשים, שהאורה זו תורה. התורה של הקדוש ברוך הוא היא אור, ואנחנו נהנים מהאור שלה, של התורה הזאת. ויש עוד אור אחד, גדול יותר מכל האורות האלה, וזה אור שזרוע. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, וזה מתהילים צדיק זין. האור הזה הוא אור שאנחנו לא יודעים לתפוס אותו. חכמי החסידות והקבלה מנסים לנסות להבין מה זה האור הזה. ואנחנו לא יודעים כי הוא אור שזרוע לצדיק, או לצדיקה, לעתיד לבוא. זה אור שיהיה בעולם הבא, או בעולם הבא אחרי שאדם הולך לעולמו, או בעולם הבא אחרי שהעולם ייגאל. ואז אנחנו נזכיר לראות את האור הזה. עד אז, אין לנו יכולת באמת להרגיש אותו, או להכיר אותו, או לפגוש אותו. אנחנו יכולים רק להתקרב אל האור הזה. אבל הוא האור השישי, החזק מבין האורות שאני מדבר עליהם עכשיו, שנמצא שם, שאנחנו יודעים שהוא נמצא. הוא כמו מקור כזה, אפשר אולי להשתמש בו. ובאמת, אני רוצה לתת רגע נקודת מבט קצרצרה על הפיוט ששרנו ביום רביעי. הוספנו פיוט חדש לתוך הרצף של השירים שלנו שאנחנו עושים באירועי חנוכה. כל השירים והפיוטים היו שירים שעשינו בשנים האחרונות, אבל הפיוט הזה פיוט שנכנס דווקא השנה, וכתב אותו רבי דוד בוזגלו, ואני רוצה, בגלל שהרבה אנשים ניגשו אליי אחר כך לשאול אותי מה זה הפיוט הזה, להקריא את המילים שלו ולראות למה בחרנו בו לחנוכה. קום שלח אורך, צור גאוני, לבת עיני, כי בך ביטחוני. דרך ישכון אור, חושה והראני. חי שוכן מעל, כך הגיוני, ניב לשוני, צב לאושיעני, חדש ססוני ועמוד לימיני. אתה הוא כתרי ונזרי, פהרי, עדרי ומאורי, למענך יה, לא למעני. אל נא תפחדי, אומר רבי דוד, אל נא תפחדי, ידידתי, חמודתי, שומרה תעודתי, אור גנוז מיני יופע לך חמדתי. בת נדיבים את, כלילתי, אילותי, ובך תהילתי, הן על כפיים חכותך קלתי. בן דוד, דודי והודי, חמודי, ידידי, בעדי, צדקי, אמלוך וגאל גאולתי. הפיוט הזה מדהים, אני חושב שהוא הפיוט הכי מיוחד שכתב רבי דוד בוזגלו בצורת, מבחינת המשקל שלו והלשון המיוחדת שלו. הוא מנסה לגעת באור הזה שדיברנו עליו לפני רגע, בכל מיני סוגים שלו. הוא מדבר על האור שהקדוש ברוך הוא שולח לנו דרך התורה. הוא מדבר על לשכון בתוך אור. דרך לשכון אור חושה והרני, אור שמראה לנו דרך.
הוא מדבר על, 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 על האור שגנוז, אור גנוז מיני יופיע על החמדתי, הוא מדבר על האור הגנוז לעתיד לבוא. כל האורות האלה שעוסק בהם רבי דוד הם בעצם ניסיון להגיד שהחג הזה של חנוכה הוא היכולת שלנו לנסות לגעת בכל אחד מהאורות האלה. אולי בכולם אם נצליח, אבל שכל אחד מהם יש לו כוח בחיים שלנו ויש לו משמעות. ובמסגרת האור הזה שמגיע, שעוטף את העולם בחנוכה, אז הוא מגיע גם בכל אחד באופן אישי, גם כל אחד מאיתנו שבא לעולם מביא איתו את האור שלו. זה גם כן מדרש חסידי שחוזר אצל המון המון אדמו"רים ואצל המון מקובלים ספרדים, הרבה אנשים שהושפעו מעולם הקבלה, שמדברים על זה שהאדם שבא לעולם בעצם מחזיק את האור שלו, את הנר שלו. כל אדם, כמו שאנחנו מכירים את המשפט המפורסם שמיוחס לרב קוק, אבל לא כולו של הרב קוק, שכל אדם דולג בתוכו נר, הוא צריך להאיר את האור הזה שלו. אז באמת, קודם כל כשאדם בא לעולם הוא מביא איתו אור. אז אני רוצה רגע להגיד מזל טובים לאנשים שנולדו השבוע והביאו איתם את האור שלהם. אני רוצה להגיד מזל טוב ויום הולדת שמח לחברתנו סשה לשם. אני רוצה להגיד יום הולדת שמח לחברנו נווה דיין ולחברתנו דליה פני, ויום הולדת שמח לחברתנו אליאנה קינדרלר, ויום הולדת שמח לחברתנו גיא סידשייף, וגם לחברנו עמית יוסף שיף, שהם באו לעולם והביאו איתם את האור שלהם. וכל אור כזה מחזק עוד את את האור הגדול הזה שבסופו של דבר הוא אפילו יותר חזק כמו שאמרנו מהאור של השמש. זה האור שדיברנו עליו, שהוא האור של הפנים, שאליו אפשר לצרף עוד את האור של התורה, כי כל אדם שבעצם לומד תורה ואוחז בה בדרך שלו, שלה, כל אחד איך שהיא רוצה, היא מוסיפה עוד אור לעולם, על הפנים שלה, על הפנים שלנו מוסיפים עוד אור של תורה. זה האורות הכי גדולים שאפשר להחזיק, שאפשר להשיג לפני אור הגנוז שנגלה אותו לעתיד לבוא. אז כדי להוסיף את האור הזה, אני רוצה להזכיר לנו שני דברים. אחד, שבמחר, במוצאי שבת, בעזרת השם, אנחנו נעשה מסיבת חנוכה בהקים, זו מסורת ארוכה ארוכה שאנחנו עושים בקהילת ציון עם משפחת רוזנבאום וחברתנו סילבי, שמזמינה אותנו להדליק נרות עם הדיירים בהוסטל של הקים, לזכר אחי היקר אריק. בכל שנה אנחנו עושים את זה, והשנה זה יהיה במוצאי שבת בשעה 6:30. זה נמצא בדרך בית לחם 81. ואנחנו נשיר ונרקוד ונשמח עם הדיירים. צדקתי? אנחנו נשיר ונרקוד ונשמח עם הדיירים, וגם כולם מוזמנים להביא איתם עוגות ועוגיות ופירות חתוכים או שתייה, ולא סופגניות. אני רוצה גם להזכיר שהאור שאנחנו יכולים לתת לאחרים, ולא רק שמופיע בתוכנו, האור שאפשר להוסיף לאחר, אז השנה, אנחנו כל שנה בחנוכה בוחרים למי אנחנו רוצים לתמוך ולחזק. בשנים קודמות תמכנו במשפחות בתלמידים שלומדים בקוסטודיה אצל האב אלברטו וזקוקים למלגות, והשנה אנחנו משתדלים להביא ביחד אור לסעיד מוסה, שהוא תושב רמלה שעבר, תושב רמלה בן 34 שעבר לינץ' בבת ים, כמו שהרבה תמר סיפרה לנו כששאלו אותו האם אתה ערבי והוא ענה כן, ואז ככה התחיל הלינץ' הזה. ככה התחיל הקושי שלו, שנמשך כבר המון המון זמן, גם קושי נפשי וגם קושי פיזי, והוא עדיין לא הצליח להשתקם מהלינץ' הזה שהוא עבר. השנה החלטנו בקהילת ציון להתרים דרך האירועים של חנוכה, להזכיר לנו לתרום ולהעיר לסעיד מוסא אור. התרומות הלכו לשנה שלמה של עזרה, גם נפשית וגם פיזית לסעיד, גם לטיפולים נפשיים ופסיכולוגיים וגם לטיפולים רפואיים, שהוא יהיה זקוק להם במהלך השנה הקרובה, וזה ביחד עם תג מאיר, שמלווים כל השנה את מי שעוברים פשעי שנאה, וגם זה הודות לתרומה במאצ'ינג. כל שקל או כל דולר שאנחנו נתרום, משפחת חני וסטיב לאופר יתרמו דולר או שקל משלהם, ויחד אנחנו נכפיל את התרומה שלנו לסעיד מוסא. משל לאדם שהיה מהלך באישון לילה ואפלה, ומתיירא מן הקוצים ומן הברקנים ומן הפחתים ומחיה רעה ומלנסטים. הוא מפחד, הוא הולך בחושך והוא מפחד מהקוצים שיש על הרצפה ומהחורים, מהבורות שהוא יכול ליפול בהם ומהסלעים שהוא יכול להיתקע בהם, וגם מחיות רעות שיבואו עליו וגם משודדים שאולי יבואו. הוא מפחד מכל הדבר הזה, כל הדבר הזה בלילה מפחיד, כי הוא לא יכול לראות מסביבו. לאותה אדם נזדמנה לו אבוקה של אור. פתאום הגיע אליו אור, נר. כמו האדם הראשון שהצליח להוציא אור מהצור. ניצל מן הקוצים ומן הברקנים ומן הפחתים.
אבל הוא עדיין מתיירא מחיי רעה ומליסטים. הוא קיבל, ממש תחשבו שהוא קיבל נר קטן, והוא יכול ללכת איתו והוא רואה חצי מטר קדימה. אז החצי מטר הזה עוזר לו לראות אם יש קוץ או בור או אבן, הוא יכול לדלג מסביב. אבל הוא עדיין פוחד מחיות רעות ומליסטים ומשודדים, כי זה בטווח יותר רחוק מהחצי מטר הזה שהוא רואה. אז הוא עדיין הולך חושש בלילה. כיוון שעלה עמוד השחר, ניצל מחיה רעה ומליסטים. מתישהו, לא משנה כמה הוא הלך עם הנר הזה, מתישהו גם עלה אור. כי זה קורה, תמיד, בכל לילה, בסופו של דבר, התהפך ותתחיל לזרוח השמש. ואז הוא כבר לא פחד יותר מהחיה רעה ומהליסטים. כי הוא יכול לראות אם מישהו מתקרב אליו, אבל עדיין אינו יודע באיזה דרך מהלך. גם האור הגדול שהגיע עדיין לא פתר לו את העניין, שהוא לא יודע איפה הוא, פשוט אבוד באמצע שום מקום. כיוון שהגיע לפרשת דרכים, ניצל מכולם. ככה אומר המדרש, בגמרא, בתלמוד, שהאדם הזה בהתחלה פחד מהכל. הכל היה מפחיד, הוא גם לא ידע איפה הוא, והוא גם פחד מכל דבר שיהיה על הרצפה, והוא גם פחד מחיות רעות ומשודדים. ואז לאט לאט הפחד שלו פג, קודם כל עם נר קטן שהיה לו, הזדמן לו איזשהו נר קטן, ואז הוא יכל לברוח מהבורות, ואחר כך האור עלה, השמש עלתה, וזה אור גדול וחשוב, כמו שאמרנו קודם, זה אור ענק ומקיף, והאור הזה גרם לו פחות לפחד גם מהחיות הרעות ומהליסטים, אבל הוא עדיין אבוד, הוא עדיין לא יודע איפה הוא. ומה פתר את זה? שהוא הגיע לפרשת דרכים. הוא הגיע לצומת. הוא הגיע למקום שבו הדרכים מצטלבות, שיש בכלל דרך. ויש המון המון מחשבות ופירושים מה קורה, למה פרשת דרכים היא הדבר הזה שבגללו כבר לא מרגישים יותר את הפחד הזה מלהיות אבוד. ואני חושב שהדבר הכי חזק שיש בפרשת דרכים, שפוגשים עוד מישהו. כי כשהולכים לבד, בשום מקום, אז באמת אי אפשר לדעת כלום. וכשמגיעים לאיזושהי פרשת דרכים, הוא כנראה עדיין לא יודע איפה הוא, אבל הוא כבר לא מפחד מהדרך, כי יש עוד אנשים. זה כמו להגיע לאיזו תחנת דלק באמצע כלום, נכון? באמצע נסיעה, איזה כביש שאין בו שום דבר, מגיעים לתחנת דלק, כנראה שיש שם עוד מישהו שבדיוק עצר לנשום, או לאכול משהו, או לשתות משהו. ואז יש עוד מישהו שאפשר לשאול אותו, להתייעץ איתו, אולי ללכת ביחד, אולי הולכים לאותו מקום. וכמו שאמרנו, אחרי שיש את האור הראשון, שזה האור, האור של הלילה, שמדליקים נר קטן, ואחרי שיש את האור של הכוכבים, ואחרי שיש את האור של השמש, יש את אור הפנים. כשפוגשים אדם ורואים פנים לפנים, האור הזה מנצח את האורות האחרים, הוא יותר חזק מהאורות האחרים. כי כשפוגשים מישהו אחר, אפשר לצלוח כל דרך, לעשות כל מסע. אני רוצה להזכיר לנו רגע עוד מדרש אחד על האדם הראשון, ואז שני שירים קצרים. בחרתי מלא, אני אעשה רק שני שירים. אז דיברנו קודם על האדם הראשון, הפעם הראשונה שהאדם הראשון ראה חושך, והוא נורא נורא פחד, נכון? ואז הקב"ה הביא לו שני אבנים, שני אבני צור, כדי שהוא ידליק לעצמו אור. ואיזה דבר נפלא זה, שהקב"ה אומר לו, תעשה עבודה, אני לא מדליק לך את האור. בוא, תתאמץ, אני נותן לך את האבנים, ואתה תדליק נר, ואתה תתרגל שיש חושך בעולם. אני יכול, הקדוש ברוך הוא הרי ברא את העולם, הוא יכול להחליט שתמיד יהיה אור. כמו שהוא יכל לברוא את האדם הראשון במדינות סקנדינביה, בתקופה שבה יש רק אור. וגם האדם הזה לא היה, הוא לא היה פוגש חושך. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה תיוולד לעולם שיש בו חושך. ואני לא מתכוון לבטל את החושך הזה. מה שאני יכול לעשות זה לתת לך דרך להתגבר על החושך ועל הפחד, דרך האבנים הקטנות. והאדם הראשון שרד את התקופה הזאת. ככה הוא נולד מתיים, הוא נולד בערב ראש השנה. והאדם הזה חי את כל התקופה הזאת עד הימים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, ממש. ואז יש מדרש נוסף על התקופה הזאת. מה קורה בתקופה הזאת שהאדם הראשון מפחד ממנו עוד פעם? כיוון שראה האדם הראשון יום שמתמעט והולך, אמר, אוי לי, שמה בשביל ששרחתי עולם חשך בעדי וחוזר לתוהו ובוהו. מה קורה עכשיו בתקופה הזאת? היום מתקצר והלילה מתארך. האדם הראשון כבר חי בעולם חודשיים שלושה, הוא מתחיל לראות מגמה, שאומנם האור בוקר עולה אחרי הלילה, אבל פתאום קורה משהו אחר, הלילה נהיה יותר ויותר ארוך. ככל שהימים עוברים, יש לילה יותר ארוך. וזה גם כן גורם לו לפחד, הוא עוד פעם נכנס להתקף חרדה, האדם הראשון. מה קורה פה? למה הלילה נהיה יותר ארוך? הוא בטוח שזה בגלל שהוא עשה משהו רע. אבל אז הגיעה תקופת טבת, כלומר הגיעה ראש חודש טבת, הגיעה 21 בדצמבר, וזה התהפך. היום, עד עכשיו הלילה הלך וגדל, ועכשיו הלילה מתחיל לקטון, עכשיו היום מתחיל לגדול. והוא מתחיל לראות את זה. עד עכשיו הוא כל הזמן פחד, כי כל לילה הוא ספר את השניות וראה שהלילה נהיה יותר ארוך. עכשיו הוא מתחיל לספור את השניות שוב, והוא רואה שהלילה נהיה יותר קצר, הוא מבין שזה
דרכו של עולם וזה מתהפך. וכיוון שהוא ראה שזה מתהפך, קודם כל, עד שהוא ראה, הוא עמד וישב 8 ימים בתענית בתפילה, כך אומר המדרש, אלה 8 ימי חנוכה בעצם. וכיוון שבאה תקופת טבת, וראה שהיום הוא מעריך והולך, אמר, מנהגו של עולם זה. הלך ועשה 8 ימים טובים. זה חנוכה המקורי. חכמים במסכת עבודה זרה אומרים, זאת הסיבה המקורית הראשונה שבגלל החוגגים את חנוכה. לא בגלל הניצחון של המכבים את היוונים, לא בגלל נס פך השם ולא בגלל הניצחון במלחמה. זה בכלל האדם הראשון קבע את חג חנוכה. כי האדם הראשון אמר, הנה היום הזה בשנה שבו זה מתהפך, ואפילו שחשבתי שיש שהחושך הולך וגדל, ולפי הסטטיסטיקה, אם הוא בעצם סופר שניות, הוא בעצם מבין שככל שיבוא הזמן, העולם הפך להיות רק חושך. וקרה היום הזה, שהוא בתוך חנוכה, שבו זה מתהפך, והאדם הראשון הבין שתמיד יש אור בקצה. תמיד מתי שהוא יבוא אור. הוא עשה את הימים האלה לשמחה. הוא הפך את הימים האלה לשמחה גדולה. ובגלל שזה האדם הראשון, זאת הסיבה שלא רק אנחנו היהודים חוגגים את חנוכה. לא רק אנחנו היהודים חוגגים אור. ואנחנו נצא עכשיו לרחובה של עיר, אנחנו נראה שגם אחינו הנוצרים חוגגים עכשיו בהדלקת אורות, בבית וברחוב, וגם בחלק מהעולם הערבי או חלק מהעולם המוסלמי, בעיקר אצל הפרסים, חג הנורוז, שגם כן מדליקים באורות, זה לא, בגלל שהאדם הראשון, שהוא בעצם האדם הראשון של כל האנושות, כל העמים חוגגים בתקופה הזאת חגים של אור. זה הימים שבהם נראה שחושך הולך ומתגבר, ואז אנחנו נוסיף את האור משלנו, כדי לנצח את החושך הזה. אז אני רוצה להזכיר לנו רק שיר באמת יפהפה של... עכשיו שכחתי אם זה ארקדי דוכין או יהודה פוליקר, אבל בטוח שר אותו אריק איינשטיין. ובחרתי גם שירים של ביאליק ופנחס שדה ונעמי שמר, אבל אני רוצה ללכת לשיר דווקא כמה שיותר עכשווי. שיר פופולרי ממש שאריק איינשטיין כתב. אני אקרא את כולו ובזה נסיים. החיים ילדתי זה סיפור רציני. לפעמים אני מת מפחד, מהצל של עצמי, מכל מה שסביבי, יש לפעמים רגעים ונדמה, הנה האור בקצה, ופתאום זה חושך. וגם את, כמו כולם שאיבדו את דרכם, תחפשי איזה אור בחושך. התבגרי, תשתני, הזדקני ותראי, יש לפעמים רגעים שנדמה, הנה האור בקצה, מפרפר בחושך. כל הנרות שהדלקנו בלילה, לא יגרשו את החושך הקר. כל הרוחות שנשבו כל הלילה, לא יחבו את האור בקצה. לא יחבו את האור שעולה בבוקר. המילים המדהימות האלה ששר אריק איינשטיין, וכתב אותם אחד משתיים בטוח, או ארקדי דוכין או יהודה פוליקר. אחד מהם כתב, אולי גם יהודה גילה, בסיפורת אפשרות. זה כמו ב-20 שאלות, אני אומר כמה אפשרויות, אחד מהם יהיה נכון. ובדיוק על מה שהמדרשים האלה מדברים. שלפעמים האדם הולך, והוא מת מפחד, והוא חושב שיש אור, זה לא באמת אור, ואז לפעמים הוא אפילו משיג נר, אבל יש רוח כל כך חזקה שהנר הזה כבד, הוא לא מצליח להחזיק את האור שלו. אז המשורר הזה מזכיר לנו שלא משנה מה, האור הגדול יעלה בסופו של דבר. וחכמים מזכירים לנו שלא משנה מה, גם אם האור של השמש עוד לא עלה, יש אור יותר חזק, וזה אור הפנים שלנו. אם יש איתנו מישהו שהולך בדרך, אם אנחנו מאירים פנים למישהו אחר, למישהי אחרת, אנחנו לא לבד אף פעם. ויש עוד שני אורות יותר גדולים מזה, שזה האור של התורה, שאנחנו יכולים, כל אחד מאיתנו יכול לקנות את התורה. יכול ללמוד ותהפוך להיות שלו, כי היא תמיד מונחת ככה. וגם נזכור שאחרי כל האורות האלה, יש גם אור גנוז שמחכה לכל אחד ולכל אחת, לא משנה מה עבר בחיים, מה היא עברה בחיים. לכל אחד מאיתנו מחכה אור גנוז שהקדוש ברוך הוא שמר רק לנו בצנצנת קטנה, אנחנו נקבל את האור הזה, אנחנו נהנה ממנו לכל העולמים, כי זה אחרי הקיום שלנו, זה אחרי הקיום הגופני שלנו. יהיה לנו אור קטן שמחכה בצנצנת, והאור הזה הוא אינסופי. וזה האור הגנוז שמחכה לכל אחד מאיתנו. אז בעזרת השם אני מאחל לכולנו, אני מאחל לעצמי ולכן שהאורות של חנוכה ילוו אותנו כל השנה, שאנחנו נזכה גם לקבל אור וגם לתת אור לאחרים בכל דרך. חנוכה שמח, שבת שלום. כל מאורות שמילה אחרת
יספרו גודל החבר, יעידו כי הכל שלך ואתה המלך המיוחד, יעידו, יעידו כולם כאחד, אדוני אחד ושמו אחד, הכל ממך נזבד צבות, אתה תעמוד והם יומדו עבוד, לכם כל יצור לך ייתן כבוד, כי מראש ועד סוף הלא אחד, יעידו יעידו מעביר יום, מביא לילה, מעביר בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. ים חיינו ואורך ימינו, והם נגיע יומם ולילה, ואהבתך אל תסור ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. אדוני אלוהיכם אמת. המעביר בניו בין גזרי ים סוף, את רודפיהם ועצמיהם בתור מרטיבה. ראו בניו את גבורתו שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה בני ישראל לכאן ושירה, ושמחה רבה ואמרו כולם. מלכותך ראו בניך וקיים לפני משה, זה לי ינו ויאמרו. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, ובעלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאון ישראל. Oh, sorry, no, sorry.
ויחולו השמיים בארץ, וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה, וישבור ביום השביעי, מקום מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי הוא השבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך
אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ויעקב, אלוהי ישראל, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, אל הגדול יבוא ואמרו אל עליון, קונה שמיים בארץ. סבנו מטובך, סמך נפשנו משועתך. ותהר ליבנו לתך באמת. והנחילנו למנורנו בעבר רצון שבת קודשך. בינוך ובכל ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. יתקדל ויתקדש מרבה. למד לברך לאותי במקום ואותי. וחייכון במקום וחייכו ויתקדל בגלל זמן קריב ואמרו. יש מרע מברך ללם המאמיה, יתברך, ישתברך, יתפר, יתרון מתעשה, יתברך, יתלה ודש, מדי קודשה, ולאירו, לילה מקרוא ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירה מהמה, ואמרו, אמן. שובל זאת עבור אותם, בכל בית ישראל, טוב, ומשמע דמרו, אמן. יש למרב מן שמיה, חיים תגמרו, כל ישראל ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, על כל ישראל ועל כל איש ותבל, ואמרו, אמן. שלום.